סליחה על הזווית, כאן דפומן, ואנחנו אוכלים היום קראנץ' ממש לא יגחי. מה זה? זה לא... קורנפלקס. בדיוק, לא צריכים לנגוד. אנחנו היום נפתח את זה. גם שלי כאן, זה שלי. וואי, די כבר. אריאל, למה ככה? תרים. וואי, יש לזה ערך באמת. כן. אבא, האם... רגע, יש לי שאלה לאבא. אבא, מה? האם זה יותר טוב אם העטיפה יותר טובה מהפיסטוק? תקני את הקורנפלקס. יאללה, אני לא, קורא. עטיפה צהובה, אבל זה עטיפה ירוקה, מה זה? אני אביא לכם, ככה אני לא אביא לכם מעבודה אחר כך, כשאני אביא את זה מעבודה. טעים בטירוף. מאיפה נמצא? איזה מחנה נמצא? טוב שם. הישן? הוא עכשיו הגיע חדש. לא, יש שם. מה? עכשיו עושה לך עבודה. גגל, אכלתי כבר? עוד מלא. מה? כן. אם זה היה קראנץ' פיסטוק, לא היה נשאר מה. לא, כן, זה כזה, לא יודע מה זה. זה לא וואו. לא וואו. זה יותר טעים מהפיסטוק, חייב ממש לדעת. לא, פיסטוק זה לא. עשיתי את זה יותר טעים. עזבי מהם. טעים. השיניים של אייל והקטע שלי יותר צהובות. נראה לי הוא מצחצח. זה? חייב לשלם? מה? תצא צמנטי. זה כאילו יש בפנים סוכריות קופצות. לא. יאללה, תסיימו לאכול. ביי. אם את יודעת מה זה מזכיר לי? הארטיק, דוחת את הישן הזה, קורנפלקס הישן שנתת לי, אז אהבתם או לא אהבתם? מה אהבנו. 100 מתוך 10. מה כמה אמא? זה חשוב. נו, תאכלו את זה. לא רוצה. תסתכלי. לא רוצה? למה? תן לאבא. שלומי, הוא לא אוכל, חבל. תשאירו למטה. תראי כמה. ככה אבא. תכתבו למטה איזה טרנדים אני אוכל. אכלתי רולאפ, ואלפון חמוש וקראנץ' קורנפלקס. מה חסר לי? תכתבו למטה בתגובות. פריים. פריים שתית, לא יודע. שלומי! אני אכלתי קראנץ' קורנפלקס, זה הפעם השנייה שלי. קראנץ' פיסטוק, זהו. וקראנץ', לא, ומלפון חמוץ, ופריים. וזה החמוץ בואי נשטוף ידיים, לא נשטוף ידיים. עשית פה סרטון היוטיוב? יש לנו שם יוטיוב שלנו. לא, ככה לא רוצים. זה קצת מלוח גם. הליבה מלוכה. לא, נו. אמא, בואי נשטוף ידיים, בוא. אמא, לא, זהו. אמא, הליבה מלוכה כזאת. נכון, זה דווקא אהבתי, זה טיפה מלוח. בוא. כאן פיסטוק יותר מתוק יותר טעים. כן, את רואה בזה שבר אותו גם ידוק אותו. אני לא רוצה. ואז... בואי נשטוף ידיים, בוא. בואי נשטוף ידיים. טוב, זה נדיר. תקשיב, די, תפסיקו עם זה. טוב, נסיים. מה טרנדים? ביי. יאללה, אין לא ניתן, ביי.